ברוך השם, אני גדלתי בבית, משפחה מרובת ילדים, ורק בבגרותנו, אנחנו יום יותר מעריכים את הורינו. כי כאשר אנחנו הופכים להיות הורים, והחרדות, מה קורה לילד, מה קורה לילדה, כשאני לא מתעלים, אני ברחתי מהבית בגיל 9. לא הבנתי את החרדה שאבא שלי אמר. אבל חזרתי חסון, אני לא יודע. היי קרה. ידעתי בקרם התימנים, והבית שלנו נשקף, השקיף לבית הכנסת. הייתי עד בן 6, זה היה לפני שנתיים, סליחה, טעות. ואימא שלי עליה השלום משקיפה, ואומרת לנו, ילדים, אבא היום מזמין לשחרית לארוחה של שבת, את כל בית כנסת לארוחת צהריים בביתנו הקטן והדל. כשנגיש בשר, תגידו לאמא, אמא, לא רוצים בשר. מגיעים האורחים. אוכלים מה שיש, את השאריות. עכשיו, אמא מגישה אבטיח. אמרת לה, אמא, אני רוצה אבטיח. אז היא אמרה לי, מי שלא אוכל בשר, לא יקבל אבטיח. השיר הבא זה מה שהם שרים בשערית של שבת בבוקר. שוט. שיר השירים, מה שלי שלמה, נשארים לי נשיקות פירו. שיר השירים אשר לשלמה, נשארים לי נשיקות פירו. כי טובים דודיך מיין, כי טובים דודיך מיין. לריח שמנה
אשר לשלמה.